פרשת וישב, אלה תולדות יעקב. יוסף בן 17 שנה היה רועה את אחיו בצון. פרשיות שלנו מתעסקות בדרכו של יוסף הצדיק, מה שעובר עליו, גלגוליו, כל ההרפתקאות שעוברות על יוסף, וזה ממש מקביל למה שעבר על יעקב. אלה תולדות יעקב, יוסף. מה שקרה לאבא, קרה לבן. יוסף עומד בניסיונות קשים מאוד, קשים ביותר, והוא ברוך השם זוכה להגיע לדרגת צדיק יסוד עולם. יוסף, מידת יסוד, קדושת הברית. יוסף הוא המשביר לכל עם הארץ. בפרשת וזאת הברכה, משה רבנו מכנה את יוסף בתור שור. בכור שורו הדר לו, וקרני ראם קרנב. שימו לב, הוא קורא ליוסף שור. שור זה עוצמה, כן? שור מסמל כוח, שור מלך הבהמות. בכור שורו הדר לו. אבל שימו לב פה לשינוי, וקרני ראם קרנב. כשמגיעים לקרניים, כבר לא מייחסים ליוסף קרניים של השור, אפילו שהוא שור, אבל לא. הקרניים זה לא קרניים של שור. הקרניים של יוסף זה קרני ראם. מה קרה? גם לשור יש קרניים. תשאיר לו את הקרניים של השור. למה לעשות החלפה? וקרני ראם קרנב. אומרים חזל, שור כוחו חזק ואין קרנב נאות. קרניים של השור הם הרבה יותר חזקות מהקרניים של הראם, אבל לא נאות. אין בהם יופי. הראם קרנב נאות, אבל אין כוחו חזק. מה עשה משה רבנו? שילב. נתן לו כוח של שור וקרניים של ראם, כוח שור ונוי קרניים נאות של ראם. מה זה הנוי הזה? מה זה הקרניים של הראם של יוסף? וחושך על פני תהום. זה בפסוק הראשון, פסוק בראשית, בתחילת בראשית, כתוב שמה, והארץ הייתה תוהו ובוהו. וחושך על פני תהום, דורשים חזל. תוהו זה בבל, ובוהו זה מדי. חושך זו יוון, תהום זו אדום. יוון, יום ראשון בעזרת השם מתחיל חנוכה, יום ראשון, בלילה. אז הנה אנחנו מדברים על חנוכה. וחושך על פני תהום זו יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל. אמרו, כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל. תודה רבה. ברוך תהיה מכל העמים. יישר כוח. וחושך על פני תהום זו יוון שהחשיכה עיניהם של ישראל. מה, איזה חושך עשו לנו היוונים? בואו תשמעו. הם אמרו, גזרו, כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל. בזמנם היה שברים בחצר, כל אדם היה לו קרקע, דונם, שהיה עובד, חורש, זורע, אנשים היו עוסקים בחקלאות. אומרים היוונים, כתבו לכם על קרן השור שאין לכם חלק באלוקי ישראל. יש פה כמה שאלות. א', למה דווקא על קרן השור? אני אישית הייתי מציע, כתבו לכם על הדלת הראשית של הבית.
שאין לכם חלק באלוקי ישראל. הייתי אפילו יותר מזה, הייתי אומר, כתבו לכם על כל הדלתות של הבית ועל החלונות והתריסים שאין לכם חלק באלוקי ישראל. לא, היוונים לא, זה לא דיבר אליהם, לא הדלתות ולא התריסים שלך. אנחנו רוצים שתכתבו על קרן השור. שמה, על קרן השור תכתבו שאין לכם חלק באלוקי ישראל. זאת אומרת, יש להם משהו מיוחד ליוונים עם קרן השור. זה א', שאלה שנייה. הרי היוונים ידוע שהם גזרו לבטל אצל עם ישראל קידוש החודש, מילה, ברית מילה ושבת. זאת אומרת, את המצוות הכי קריטיות שלנו. קידוש החודש זה כל החגים, תלויים בקידוש החודש. ברית מילה זה הקשר שלך עם הבורא עולם. שבת זה העדות שאתה מעיד שהשם ברא את השמיים ואת הארץ. את זה הם גזרו לבטל, את זה. את זה הם גזרו. אז למה כשרוצים להגיד שיוון זה חושך, וחושך על פני תהום זו יוון, מה מוצאים, מה מצאת אצל יוון? שהם אמרו לכתוב על קרן השור. נו באמת, יש לך דברים הרבה יותר חמורים. הם גזרו על שבת, גזרו מילה, גזרו קידוש החודש, ואתה אומר לי, כתבו לכם על קרן השור? זה נראה קטן, קטן לעומת הגזרות שבת, מילה וקידוש החודש. קטן. בסוף הלימוד אנחנו אומרים, מודה אני לפניך השם אלוקיי, ששמת חלקי מיושבי בית המדרש, ולא שמת חלקי מיושבי קרנות. זאת אומרת, אנחנו מעמידים פה יושבי בית המדרש מול יושבי קרנות. כן? זה מול זה. מי אלה היושבי קרנות האלה? מה זה ההגדרה יושבי קרנות? ואני מודה להשם ששמת חלקי מיושבי בית המדרש ולא שמת חלקי מיושבי קרנות. יש אנשים שהם נקראים יושבי קרנות. מי אלה? מי אלה? מה זה הדבר הזה שנקרא יושבי קרנות? תמיד חשבתי, תמיד, בפשטות, שיושבי קרנות זה אנשים משועממים, יושבים על הספסלים ברחובה של עיר, וסופרים את האוטובוסים שעוברים. הם אומרו, ראית עכשיו? זה ה-54. אז אמר לו, תגיד לי, אתה נורמלי? אני כבר ב-66. על מה אתה מדבר? אני כבר... אתה דילגת על כמה? אנשים משועממים שסופרים את האוטובוסים. אבל בואו תראו שזה לא ככה. בואו תראו שזה לא ככה. הוא אומר שמה, שאני משקים והם משקימים. זאת אומרת, היושבי קרנות זה אנשים משקימים. זאת אומרת, הם קמו מוקדם בבוקר. זה לא אנשים שקמים לך ב-10, 11. אני משקים והם היושבי קרנות משקימים. אז אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד שמשקימים הכוונה היא, כן, שהם השקימו מוקדם להתחיל לספור את האוטובוס, מהאוטובוס הראשון. אבל לא, בוא תראה בהמשך שזה לא נכון. אני עמל והם עמלים. זאת אומרת, היושבי קרנות הם משקימים, הם אנשים עמלים. אז זה לא אלה שסופרים אוטובוסים, זה לא עמל. אנחנו מדברים היושבי קרנות אנשים, אנשי עמל. אנשים שקמים מוקדם בבוקר ועובדים קשה, עמלים. אז מי אלה? מי אלה העמלים האלה? ואם תגידו לי שהכוונה היא לבעלי עבירה, אז לא צריך לקרוא להם יושבי קרנות. יש יושבי בית המדרש ויש בעלי עבירה. משמע שהיושבי קרנות זה לא אנשים שעושים עבירות. זה משהו אחר. והוא ממשיך, אני רץ והם רצים. זאת אומרת, הם גם משקימים והם גם עמלים והם גם רצים.
זאת אומרת, אנשים ממש, ממש עובדים ורצים ומשתדלים, אבל אני רץ לחיי העולם הבא, והם רצים לבאר שחת. מה זה? מי אלה היושבי קרנות האלה? את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. זה ברכה ב-18. את צמח דוד עבדך זה המשיח. אנחנו אומרים, את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, משיח בן דוד, בורא עולם. תקרב, תקרב את הגאולה. וקרנו תרום בישועתך. למשיח יש קרן. אנחנו מבקשים מהשם וקרנו תרום בישועתך. ברוך אתה השם מצמיח קרן ישועה. יש פה עסק בברכה הזאת עם קרן. יש פה קרן. למשיח יש קרן. ואנחנו מבקשים וקרנו תרום בישועתך. ברוך אתה השם מצמיח קרן ישועה. לא מצמיח ישועה, אלא קרן ישועה. מי זאת הקרן הזאת? מה זה הקרן של המשיח? שאנחנו מבקשים שהשם יצמיח קרן ישועה. אני חושב שאנחנו נעצור כאן בשאלות, וניכנס ליסוד. היסוד הוא פשוט, ידוע, אבל היה אחד השבוע שמעתי שסיפרו לי עליו שהוא קמצן ממדרגה ראשונה. זה לא יאומן, מסכנה אשתו, אוכלת ממנו קש, קש. מהקמצנות שלו, זוועה, זוועה. אז היא סובלת והיא כאובה. אז שאלתי ככה לתומי, תגידו, והוא שומע את השיעורים של דרך הבעל שם טוב? אז אמרו לי, לא, איזה... הוא לא מתחבר, זה לא מדבר אליו. אמרתי, למה, מה קרה? מה רע בשיעורים? מה, זה לא טוב? אמרו לי, הוא שמע אותך פעם, פעמיים. הבנו, כן, גאווה, שפלות, הלאה, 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 מובן, מובן, הלאה, הלאה, הלאה. חוזר על אותו תקליט, הלאה, הבנו, הלאה. אמרו לי, תקשיב, הוא אדם עם חוכמה, הוא חכם. הוא לא בשביל גאווה, ענווה, שפלות. הלאה, שמענו, הבנו את הכיוון שלך, סע, יש לך עוד משהו לחדש? קדימה, סע. אמרתי, אוקיי, שמע, שמע, אבל מה אם לעבוד על זה? מה אם לחיות את זה? זה הבעיה, הוא מחפש חוכמה, לא עבודה. יש אנשים שהם באים לשיעור לחפש חוכמות. הבנת איך הוא הסביר? הבנת את הפשט? אז זה הפשט. אז זה ככה, לפי זה מוסבר זה. תשמע, אתה באת לחפש פשט? או באת לחפש כיוון עבודה לחיים? דרך לחיים, רבותיי. זה עבודת חיים. זה לא פשטים. ברוך אתה אדונו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. שור. שור, כידוע, מסמל עוצמה. השור, כשרוצים להגיד על בן אדם שהוא חזק, שהוא בריון, אומרים הוא, תשמע, הוא חזק כמו שור. שור זה סמל של העוצמה. קרן השור, לשור, עם כל זה שהוא עוצמתי, אבל יש לו קרן. קרן השור זה המקום הכי עוצמתי, נקודת המרכז של העוצמה של השור. שם מתרכז שיא העוצמה של השור. אומרים היוונים, כתבו לכם על קרן השור. על הקרן, על המקום הכי עוצמתי שיש לשור, תכתוב שם. תכתוב שמה שאין לכם חלק בלוקי ישראל. זו יוון.
לכל אדם, לכל אדם בעולם יש קרן. לכל אדם בעולם יש נקודה שהיא בחינה של קרן, שזה הכוח שלו. יש לו כוח, יש לו מיוחדות משלו. לכל אדם יש כוח, יש קרן שלו אישית. למשל, יש נשים שכשמגיע שבת חתן, הן מקבלות טלפון יומיים שלוש לפני כן. שלום, מה נשמע? ברוך השם. תגידי, את תוכלי לעשות לנו לשבת חתן 40 פיתות, 30 זלביות ו-50 סלוף? אז היא אומרת, רק רגע, תן לי לרשום. כן, אין בעיה, סגור. מתי להגיע? מחר ב-6 בבוקר. מה? כל כך מהר? כן, צ'יק צ'ק. היא אלופה, אלופה בלעשות פיתות. יש לה ידיים, אין, והטעם, וטעמו כצפיחית בדבש. משהו מיוחד. ואנשים לשבתות חתן לאירועים מזמינים רק ממנה. זה הקרן שלה, זה הכוח שלה. לכל אדם יש קרן, וכולם מתקשרים אליה, מבקשים שהיא תכין, שהיא תעשה. זה הקרן שלה. זה קרן שהשם נתן לה את המתנה הזאת. יש אנשים שהקרן שלהם זה הקול שלהם. הקול קול יעקב. יש לו קול זמיר. כל שבת חתן, אירועים, אירוסין, שבע ברכות, מזמינים אותו שיבוא לשיר, שיעשה שמח, ומשלמים לו על זה. למה? הוא משהו מיוחד, יודע לשמח. אז הקרן שלו, הכוח, העוצמה שלו, נמצא אצלו בגרון, בכל. יש אנשים שהידיים שלהם, הידיים שלהם, זה הקרן. יש לו ידיים זהב. אתה אומר לו, אדוני, יש לי תקנה, תקלה במזגן? אני בא. נשבר לי שולחן? אני בא. יש תקלה בסתימה, בביוב? אני בא. כל דבר שהוא נוגע, יש בזה ברכה. אז הקרן שלו זה הידיים. בקיצור, לכל אדם יש קרן. יש אנשים שיש להם קרן בראש, במוח. יש לו מוח עם זיכרון פצצה. משהו. כל שאלה בהלכה שאתה שואל אותו, הבן אדם שולף לך תשובה, הבן אדם במקום מביא לך מקורות, מותר, אסור. אתה שואל אותו, כבוד הרב, תקשיב, שמתי את אשתי עכשיו על הפלטה בשבת. עד מתי? עד מתי אני יכול להשאיר אותה? עד שהיד סולדת בו. הרב, אם היא צועקת, מה זה אומר? אם היא הרימה את הכל, יש מקום להתיר. אפשר להוריד אותה. כל שאלה בהלכה, במקום, מקורות, איפה זה כתוב? תמיד מתקשרים אליו. הקרן שלו נמצאת לו במוח. זה הכישרון שלו. באים היוונים ואומרים, כתבו לכם על קרן השור. קרן השור, דווקא שם. היוונים אומרים, אנחנו בסך הכל רוצים לחזק לך את הביטחון העצמי. אנחנו רוצים שאתה תרגיש טוב עם עצמך. כל כישרון שיש לך, שזה בעצם קרן השור, זה מקביל לקרן של השור שהיא העוצמה שלו, אז אצלך בעוצמה שלך תכתוב, תחדיר, העוצמה שלי, הכישרון שלי, זה אני. זה לא השם, זה שייך לי. זה יוון. היוונים היו חכמים. היו פיקחים שאין כדוגמתם. אם יאמר לך אדם חוכמה בגויים, תאמין. תורה בגויים אל תאמין. אבל חוכמה כן. מה הייתה החוכמה של היוונים? פשוט. היוונים, החוכמה שלהם הייתה, אם אנחנו נבוא ליהודי, נגיד לו תחלל שבת, אין סיכוי שהוא ישמע. אם נגיד ליהודי, אדוני, תפסיק לעשות ברית מילה לבן שלך, אין סיכוי. אז איך הם הצליחו לגזור את זה עלינו? הם התחילו הפוך.
אנחנו נתחיל קודם כל להכניס בהם גאווה. כתבו לכם על קרן השור. תחדיר, הם החדירו ביהודים שכל נקודה של כישרון יש בך יופי, אתה יפה. היופי הזה זה אתה. זה לא השם מתגלה דרכך. יופי זה אני, לא השם. כל כישרון, כל מעלה שיש בך, כתבו לכם שאין לכם חלק באלוקי ישראל. הבנתם מה זה יוון? ואז, פשוט, ברגע שאתה מכניס גאווה ליהודי, ניתקת אותו מהשם. אין אני והוא יכולים לדור בכפיפה אחת. אתה לא יכול. אתה לא יכול לחבר אותו. זהו, נגמר. התנתק! נכנסת לו גאווה, איזה יופי, איזה יופי, איך אתה חכם, איך אתה יפה, איך אתה גאון, איך אתה, איזה ידיים יש לך. ניתקת אותו מהשם, עכשיו, עכשיו, ברגע שהוא לא מחובר אל השם, חודש, מילה, שבת, כל הגזרות תרביץ. תן עליו הכל, הוא כבר בלי הגנה, הוא בלי שמירה של השם. זו יוון. אנחנו אומרים בעל הניסים. כשעמדה מלכות יוון הרשעה על עמך ישראל, לשכחם תורתך, ולהעבירה מחוקי רצונך. שואלים המפרשים, איך אפשר לגזור לשכחם תורתך? אני יכול לגזור על מישהו, תשכח את התורה. אני גוזר עליך לשכוח תורה? תורה נמצאת בראש. מישהו יכול להוציא ממני תורה מהראש שלי? איך עושים את זה? זה התורה נמצאת לך בראש. להעבירה מחוקי רצונך מובן. אל תמול, אל תשמור שבת, מובן. אבל איך אפשר לגזור לשכוח תורה? לפי מה שדיברנו זה נפלא. הגמרא אומרת, כל המתגאה, אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת. אם נביא הוא, נבואתו מסתלקת אמנו. היוונים ידעו את הטריק הזה. אנחנו נכניס בהם את הגאווה. אנחנו נעצים אותם, העצמה אישית. אנחנו נגיד להם, בוא נה, אתה עוצמתי. ואז, ברגע שיהודי נכנס לו הגאווה הזאת, אני ואין עליי, לשכחם תורתך. משתכחת ממנו התורה. זה כבר משם והלאה בקלי קלות ולהעבירה מחוקי רצונך, זה כבר ממילא. זה תוצאה של ממילא. אם אתה פגעת לו בשורש, הרסת לו את ההמשך. זהו. אתם מבינים מה שאני אומר? זה חנוכה. מה זה חנוכה? חנוכה, המילה חנוכה, זה חינוך השם. חינוך היי. חינוך לחיות עם השם. זה חנוכה. היוונים, המסר שלהם, המסר זה כל דבר טוב שיש בך, זה אתה. הטוב שיוצא ממך, זה אתה. נקודה. זה יוון. ומה זה חנוכה? חינוך יהודי זה כל דבר טוב שיוצא ממך, זה השם. זה השם. זה חנוכה. לאור הדברים האלה אני רק רוצה שתבינו. אני רוצה לספר לכם משהו. אנשים לא יודעים מה זה הדרך של הבעל שם טוב. מה זה? בואו תשמעו משהו. אתם יודעים, אני מכיר יהודי. מכיר, אחד התלמידים שלי. יהודי יקר, עובד קשה למחייתו. בעל מתוק, מתוק מדבש. אבל הוא אומר לי, תקשיב הרב, אני חייב לספר לך משהו. אני כבר נשוי לאשתי
משהו כמו 10 שנים. יש לנו 3 ילדים. יש לנו 3 ילדים, ברוך השם. ואני משתדל בבית לתת יד, לעזור, לכבד, בשטיפה, בטיטוי, כלים, הכל אני עוזר בבית. יש דבר אחד שמפריע לי. מה מפריע לך? אומר, אשתי לא יודעת להגיד את המילה תודה. את כל המילים שבעולם היא יודעת להגיד אותם. רק מילה אחת בעולם, לא לימדו אותה מהבית שלה להגיד, תודה. המילה תודה. היא לא יודעת איך אומרים את זה. אומר, ואני חי 10 שנים כבר עם הגברת הזאת. כל בוקר מכין כוס קפה, אני עושה שטיפות בבית, אני עוזר לה בכלים, אני עוזר לה לתלות כביסה, אנחנו משכיבים את 3 הילדים, אני עוזר בהכל, אין תודה, רב, גמר עליי. דיברתי איתה, התחננתי אליה. יא מרה, לפחות בסוף היום, לא באמצע, בסוף היום, לפני השינה, תגידי מילה אחת, תודה בעלי. זהו, ספיק לי. קצת, קצת, משהו, משהו, דקה מן הדקה, משהו. לא יכולה. אומר הרב, תקשיב, אני שנים מסתובב, אכול, אכול מבפנים, שאני עובד על ריק, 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 ריק. למה היא לא אומרת לי תודה? למה? למה השם? למה הבאת לי אישה כזאת שלא יודעת להגיד תודה? אומר, אבל ברגע שהכרתי דרך הבעל שם טוב, והתחלתי לשמוע שיעורים, זה לא אתה, זה השם עושה את הכל דרכך. לא אתה מכין קפה, לא אתה שוטף את הבית, לא אתה עושה כלים ולא אתה מפרנס, זה השם. אומר, וואי, לאט לאט נרגעתי. וואי, היא לא חייבת להגיד לי תודה? ואם היא לא אומרת לי מת השם, אין לי טענות, אין לי. הנפש שלי נקייה, רגועה, למה? למה היא רגועה? עשיתי משהו? זה השם, זה לא אני, אז לא מגיע לי תודה. מגיע תודה להשם. אומר הרב, נרגע, נרגע לי הנפש. אתם מבינים מה אני מדבר או לא? אתם מבינים? זה מרגיע את הנפש כשאתה מכניס את השם. זה חנוכה, חינוך השם. עכשיו תבינו נפלא. מה זה מודה אני לפניך השם אלוקי ששמת חלקי מיושבי בית המדרש ולא מיושבי קרנות. יושבי בית המדרש לשבת. לשבת צריך שיהיה לך תחתית. שיהיה לך בסיס על משהו שאתה יושב. זה ישיבה, ישיבה זה על משהו. יושבי בית המדרש זה אנשים שיושבים על בסיס שקוראים לו בית המדרש. מה זה בית המדרש? בבית המדרש יש תורה, הלכה, אמונה, יראת שמיים. זה יושבי בית המדרש. מה זה יושבי קרנות? אנשים שיושבים, אבל על מה הם יושבים? מה הבסיס שעליו הם יושבים? קרנות, הקרן של עצמם. הם לוקחים את הקרן, את העוצמה שיש להם, הם לוקחים אותה, ועל זה הם יושבים, הם מתבססים על הכוחי ועוצם ידי. זה יושבי קרנות. הם יושבים על הקרן, על הכוח שלהם, על הכישרון שלהם. אתה שואל אותו, תגיד לי, איך אתה חושב לפרנס את המשפחה שלך? איך? מה אתה מתכנן? הוא אומר לך, מה אתה דואג? אבא שלי, יש לו נגריה. אני מגיל 0 עובד איתו. אל תדאג, אנחנו נעבוד בתור נגריה. אני אכנס לעסק של אבא שלי, ואתה תראה, אנחנו נרים כמו שצריך. זאת אומרת, על מה הוא יושב? הוא לא יושב על הרחמים של השם. הוא יושב על כוחי ועוצם ידי, על הקרן,
על הכישרון שלו שהוא יודע נגרות, ועל זה הוא מתבסס. אז הוא באמת משקים, והוא עמל, והוא רץ. הכל, אתה צודק, הוא קם מוקדם בבוקר, והוא עמל מאוד קשה, אבל כיוון שהוא מתבסס על הקרן של עצמו, על יושבי קרנות, והם רצים לבאר שחת. זה לרוץ לבאר שחת, כי אין שם את השם. זה חנוכה. זה הנקודה היסודית שבחג חנוכה, כשאנחנו עכשיו נכנסים לחנוכה. מה אתה עושה 8 ימים בחנוכה? חוץ מלהדליק נרות ולאכול סופגניות. הלאה. מה המסר שלך בחנוכה? עכשיו זה נפלא. את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח. המשיח? משיח בן דוד. אנחנו מבקשים מהשם בורא עולם תביא את המשיח. אתם יודעים מי זה יהיה המשיח? המשיח זה יהיה אדם שהמעלות שיש בו אין אותם. אין. הוא יהיה נביא, הוא יהיה קדוש, הוא יהיה כולו, כל התורה תהיה בית, הכל יהיה לו, כל המעלות. אפילו יהיה לו והריחו ביראת השם. הוא יריח בן אדם ממרחקים, והוא יגיד מה המצב של היראת שמיים שלו. לפי הריח, והריחו ביראת השם. זה יהיה אדם ענק שבענקים. נו, ומה הוא יגיד על עצמו, המשיח הזה? מה הוא יחשוב על עצמו? את צמח דוד עבדך מהרה תצמיח, וקרנו תרום בישועתך. קרנו, המשיח, את הקרן שלו, את העוצמה שלו, תרום. הוא ירים את זה כלפי מעלה, והוא יגיד, זה ישועתך, זה לא שלי. זה משיח. המשיח יהיה אדם כזה, שכולו, כולו עוצמות, אבל וקרנו תרום, הוא ירים את הקרן, הוא לא ייקח את זה לעצמו. ברוך אתה השם מצמיח קרן ישועה. הישועה, אתה רוצה ישועות? זה תלוי בקרן. תלוי מה אתה עושה עם הקרן שלך. לכל אחד יש קרן, לכל אחד יש מעלה וכישרון. השאלה היא מה אתה עושה עם זה? האם אתה מרים את זה למעלה? או אתה לוקח את זה לעצמך. בואו תשמעו מה אומר דוד המלך. וכל קרני רשעים אגדיה, תרוממנה קרנו צדיק. יש קרני רשעים ויש קרנו צדיק. וכל קרני רשעים אגדיה. מה זה קרני רשעים? מה זה קרני רשעים? קרניים זה כוח. קרניים של רשעים זה אנשים שמייחסים את הקרן לעצמם. זה קרני רשעים. יש לו מעלה, והוא אומר לך, הוא זוקף את המעלה הזאת לעצמו. אני חינכתי את הילדים שלי. אני דואג לשלום בית. הוא מייחס את הכל לאני שלו. אומר דוד המלך, וכל קרני רשעים אגדיה. למה אגדיה? ברור, כתוב משפיל גאים עדי ארץ. אתה לוקח את הקרן לעצמך. תרוממנה קרנו צדיק. אתה יודע מה זה קרנו צדיק? תרוממנה. אם אתה מרים את זה, זה קרנו צדיק. תרוממנה קרנו צדיק. אם אתה מרים את הקרן אל השם, עכשיו זה קרנו צדיק. זה קרן של צדיק, שהוא לא לוקח את זה לעצמו. זה הבדל פנימי, הבדל פנימי. איזה כיף לחיות ככה, איזה כיף. ובחנוכה זה המוקד. זה המוקד, להכניס בבית את החינוך של השם, חינוך ה'. אני אתן לכם רק את הדוגמה, שאתם תבינו על מה אני מדבר. מגיע ילד, ילד מגיע מהגן. בא הביתה, אמא, אמא, בואי תראי איזה ציור, אמא, בואי תראי את הציור שלי.
אמא שלו באה, מסתכלת על הציור, יא, איזה יפה. מה ציירת? פרח? איזה פרח יפה. ילד בן 5. איזה פרח יפה. מה, וזה דבורה ליד הפרח? מה היא באה לעשות ליד הפרח? זאת אומרת, אמא, היא באה למצוץ את הפרח כדי לעשות דבש. יו, איזה פרח יפה ואיזה דבורה יפה. יו, תשמע, אתה ממש צייר. אתה ממש כישרוני. אם היא מסיימת כאן, אין שום הבדל בינה לבין אמא יוונית. גם אמא יוונית אומרת את אותם מילים על הפרח ועל הדבורה. זה אותם מילים. איפה מתחיל החינוך היהודי? אמא יהודיה. מה אמא יהודיה אומרת? וואי, איזה יופי. איזה פרח יפה. וואי, איזה ציור יפה. איזה יופי. וגם הדבורה ממש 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 עוקצת. תשמע. אבל תגיד לי, ומי עזר לך לצייר את הציור היפה הזה? מי עזר לך? זאת אומרת לה, הגננת. יפה מאוד, יפה מאוד. ומי עזר לגננת? זאת אומרת לה, הסייעת. זאת אומרת לו, נכון מאוד, נכון מאוד, וואי וואי, נכון. הגננת ולגננת עזרה הסייעת. ומי עזר לגננת שהסייעת עזרה לה? אני לא יודע. לא יודע. בוא אני אלמד אותך. זה השם עזר להם. הבנת מותק? כן, כן, הבנתי. זה השם עזר לסייעת שתסייע לגננת, שתעזור לי לעשות את הפרח עם הדבורה. הכנסת לו למוח את המושג השם. הכנסת, התחלת לדבר על זה. התחלת להכניס, יש השם בתמונה, כן, יש השם. אנשים, לא, לא, זה לא הנושא בבית, השם. השבוע, בבית שלי, שמנו סיר על הגז, לחמם אותו לארוחת צהריים. הבת שלי הקטנה, לקחה את הסיר, אחרי שהוא רתח, סגרה את הגז, העבירה את הסיר מהגז לשיש. עכשיו, כשהיא תפסה אותו בידיות, האצבע שלה נגעה בסיר. וקיבלה קביעה, קביעה קלה, אבל קיבלה קביעה. ואז היא באה, אי, אבא, יו, אבא, זורי, יו, יו, אבא, זורי, יו, אבא, אבא, זורי, יו. יו, תראי לי, תראי לי. יו, יו. תביא, בואי, בואי, בואי. תביא מים קרים, תביא זה, ככה ישבנו עד שנרגעה. חצי שעה פחות או יותר, נרגעה. ואז, אחרי שהכל נרגע, קיבלה את הזה, הכל. תגידי לי, כן, אבא. חשבת למה זה קרה לך? אמרת לי, כן, חשבתי. מה, חשבת למה השם עשה לך את זה? אז היא אומרת לי, כן אבא, חשבתי. נו, והבנת כבר למה הוא עשה לך את זה? כן אבא, נראה לי שאני יודעת למה הוא עשה לי את זה. אמרתי לה, ואפשר לדעת למה השם, אפשר, את מוכנה לגלות לי למה השם עשה לך את זה? אז היא אומרת לי, אבא, אני מצטערת, זה אישי. אמרתי לה, טוב, אם זה אישי, אני מכבד את צניעות הפרט. העיקר שאת והבורא עולם מסתדרים ביניכם, ואני שמח שאת מתנהלת איתו. ילד קיבל קביעה, קורה משהו, זה השם, השם מדבר אליך. ילד קיבל מתנה. היום תלמיד מתקשר אליי, הרב, אמרתי לו, כן, אני מתרגש. מה קרה? אתה לא יודע מה מצאתי. מה מצאת? 2,500 שקל.
איפה מצאת? לרב, ברחוב. הכל בצבע כחול. הרב, זה בצבעים כחולים. מה זה אומר, הרב? הרב, מה זה אומר? הרב, מה זה אומר? אמרתי לו, זה אומר שהשם חייך אליך. השם מחייך אליך. אתה לא רואה שהוא מחייך אליך? זה חיוך של השם. 2,500 שקל, ככה זרוקים ברחוב, ברחוב ראשי, זה... הרי אלו שלך. רחוב של... עוברים שם מאות. זה חיוך מהשם. אמרתי לו, אבל תתכונן, שאם מישהו יתקשר אליך, יכול להיות שהוא שומע עכשיו את השיעור. מצאת, השם מחייך אליך. קיבלת כאב, השם קורא לך. זה חנוכה. זה נקרא חנוכה. הבנתם? עכשיו אתם קולטים מה זה יוסף. מה זה יוסף הצדיק? בכור שורו הדר לו. יוסף זה שיא העוצמה. יוסף זה צדיק יסוד עולם. הוא המשביר לכל עמר. זה שור. יוסף זה שור. אבל מה יוסף עושה עם השור שלו? מה יוסף עושה עם הכוחות האלה? אז כתוב, אומר משה רבנו, בכור שורו הדר לו, יוסף זה שור, זה עוצמה. אבל, וקרני ראם קרנב, אתם יודעים מה זה קרני ראם? אומרים חזל, אין לך קרניים גבוהות יותר מקרני הראם בבהמה. קרני הראם זה הקרניים הגבוהות. ליוסף הוא שור, הוא עוצמה, הוא כישרון. אבל הוא לוקח את הקרן, את הקרניים שלו, ומגביע אותם כלפי מעלה כמו קרני הראם. הוא לא משאיר את זה לעצמו. איך הוא אומר לפרעו? כשהוא אומר לו, שמעתי לעליך, שאתה שומע חלום לפתור אותו. אומר לו יוסף, בלעדיי. זה לא אני. אלוקים יענה את שלום פרעה. זה השם, זה לא אני. השם פותר חלומות דרכי. לסיום, אני רוצה לשתף אתכם באיזה סיפור. סיפור שהיה לי בחנוכה, כשהייתי בחור צעיר בישיבה. אז בגלל שהייתה כאן הקשבה טובה, התנהגות למופת, רואים שאתם מחונכים, חנוכה. אז אני רוצה לשתף אתכם באיזה סיפור שהיה לי כשהייתי בחור בישיבה. זה היה כשהייתי בן בערך 14 וחצי. הייתי בן 14 וחצי, עשו מסיבת חנוכה בישיבה, 350 בחורים נמצאים, והגבאי ניגש אליי, הגבאי של הישיבה, ניגש אליי ושאל אותי אם אני מוכן במסיבת חנוכה לשיר בתימנית. ישיבה שכולם אשכנזים. אני הייתי, היה שם עוד איזה 3-4 תימנים. אז הוא ביקש ממני שאני, אם אני מוכן לעלות לשיר במסיבת חנוכה. למה לא? למה לא? מצוין. ראש הישיבה ניגש לגבאי לפני המסיבה, הביאו מתופף, הביאו כינור, הביאו ממש כלי נגינה, והראש ישיבה שואל את הגבאי, ווס שטיידו. זאת אומרת, מה התוכניות? ווס שטיידו. אז הוא אומר לו, יהיה שירים, ריקודים, אחרי הריקודים, יאכלו סופגניות, יחלקו סופגניות במסיבה של חנוכה, ובסוף, בסוף, בסוף, יש לנו איזה בחור תימני, שהוא ישיר לנו בתימנית. אז אומר לו, ווס שטיידו. מי זה, תראה לי את הבחור הזה? ווס שטיידו. אז אומר לו, הוא שם, זה, תראה אותו שם. הוא ישיר לנו.
אז בסדר, הוא ישיר לנו. ראש הישיבה הסכים. הוא לא, אף פעם לא היה בישיבה שמישהו יקום ישיר בתימנית, אבל בסדר. למה לא? רקדו, שרו, אכלו סופגניות, ואז הגיע הקטע של סוף מסיבת חנוכה. כשהייתי בן 14 וחצי, הגיע הקטע הסופי, והגבאי קרא לי לבוא לשיר בתימנית. עליתי, הביאו לי מתופף, הוא היה מבוגר ממני בארבע שנים, הוא היה מתופף תימני. הביאו אותו, הוא עלה על התופים, ואז לקחתי את הרמקול, הוא התחיל את הניגון על התוף, ואז התחלתי לשיר, יא הזלי, יא הזלי, כד נזלת על בי רסלי, כד נזלת על בי רסלי, יא הזלי. וכל הישיבה חוזרת, כל הישיבה, 350 אשכנזים, שרים, יא הזלי, יא הזלי, כד נזלת על בי רסלי, כד נזלת על בי רסלי, יא הזלי. ראש הישיבה היה בהלם. הוא לא האמין מאיפה האשכנזים שלו יודעים לשיר יא הזלי. נגמר המסיבה. אז הוא ניגש אליי, ראש הישיבה, בשקט אחר כך. הוא אומר לי, ווס שטיידו יא הזולי. ווס שטיידו יא הזולי. אז אמרתי לו, כבוד הרב, אצלנו נהוג, כשאנחנו הולכים לקנות משהו, אנחנו הולכים לחפש איפה זה זולי. ככה נוהגים אצלנו. מאז ראש הישיבה, כשהוא היה רוצה לקרוא לי, יא הזולי. זה נכנס, זה נכנס. יא הזלי, יא הזלי, כד נזלת על בי רסלי, כד נזלת על בי רסלי, יא הזלי. רבותיי, תדעו לכם, שראש הישיבה, כשהוא היה רואה בחור שיש לו ביטחון, הוא היה לוקח אותו ומעריך אותו ואומר לו, תמשיך, תמשיך, תמשיך. כל נקודה טובה שהוא ראה באיזה בחור, וזה לא משנה אם זה לדעת לשיר, ללמוד, בוא הנה. תמשיך כמנהג אבותיך. אני זוכר שכשהיינו מתפללים בישיבה, אז כשאימא שלי נפטרה, זה היה שנה אחרי זה, זה היה כשהייתי בן 14, אמא נפטרה כשהייתי בן 15 וחצי, הייתי צריך להיות שליח ציבור. כולם אשכנזים. אז ניגשתי לראש הישיבה ואמרתי לו, הרב, איך אני אשליח ציבור? תתפלל איך שנהגו אבותיך. שנה שלמה. האשכנזים האלה אכלו יתג'דל ויתגדש. שנה שלמה מסכנים. לא היה ברירה, ראש הישיבה אמר, איך שנהגו אבותיך. רבותיי, אז אני רוצה להגיד לכם, אבותינו נהגו כל דבר ודבר לראות שזה מהשם. זה מנהג אבותינו. האבא שלי, הסבא, הסבתא, הסבתא שלכם, הסבא שלכם, חיו עם השם. אנחנו צריכים ללכת איך שנהגו אבותיך. יהי רצון שנזכה כולנו לחנוכה שמח ומאיר.